على باس العنزير هو الشيء الشيء الرابع זוהר תשתה, ואז את השיר. טוב, שיר הבא מוקדש לדורי דניאל ציפור. קוראים לשיר ציפור. זה השיר שלקח לנו הכי הרבה זמן לכתוב עד כה, ולתפל והכל. בציפייה לשירים הבאים. אוקיי. חוט חשמל, זה לא היה קל, היא מתחמקת מזמן חשבצת והפתקה בלי כל הלהקה המתרחקת מול רוח סוערת ברח שרואים מול הכוח עודרת הפחד בפנים
כבר פניה למחר רוצה קצת שקט כל עכשיו הוא מתלהבת הולכת וחוזרת כרצונה בודקת מבינה ולא יושבת הרוח צועקת בקינה יפים והכל חותרת החום שלפנים את יוצאת דרך לראות עולם למצוא מקום ששם תוכל לשבת אני רואה Thank you.